שיחת היום, תודה רבה שנשארתם איתנו. מיד אומרים שלום למורד של הליכוד, חבר הכנסת דוד ביטן, שלום. שלום לך. טוב, שנים אנחנו שומעים איך הליכוד היא המפלגה הדמוקרטית היחידה, כי יש פריימריז. עכשיו שמחבלים בפריימריז, הליכוד עדיין מפלגה דמוקרטית בעיניך? כן, עובדה שיש עכשיו הצבעה, בחירות, כן. ובאוגוסט תהיה גם פריימריז. נכון שראש הממשלה רצה ועדה מסדרת, רצה גם לעשות חלון אחורי של ועדה מסדרת, גם אם היום תהיה החלטה של פריימריז, בעקבות הסלמה במצב הביטחוני, אבל הדבר לא ניתן לו, ולכן אנחנו עדיין מפלגה דמוקרטית, אנחנו נצביע בפריימריז. הבעיה של השריונים, שזה כמו ועדה, חצי ועדה מסדרת. בדיוק. אבל אנחנו נגד השריונים האלה. אבל זה לא רק השריונים, הוא רוצה לנסות להחליף גם את הדרך שבה נבחרים למחוזות, כדי שיוכל להצניח אנשים משלו לתוך המחוזות. אז גם 8 בפריימריז, גם לוקח את המחוזות, מה זה נשאר לליכוד ולשטח? הנושא של המחוזות זה קשור לפנים חדשות. נכון. אנחנו כל הזמן בליכוד דאגנו לפנים חדשות, שקיבלו צ'אנס, ואם הם לא הצליחו, אז הם לא נבחרו בפריימריז. כולם, כל הנהגת הליכוד נבחרה במחוזות. שר המשפטים, שר הביטחון, אני, שר החוץ, יושב ראש הכנסת, כולם נבחרו במחוזות. זה ה-DNA של הליכוד. אני מאמין שההצעה הזאת לא תעבור היום. אבל תסביר לי למה כל כך חשוב לראש הממשלה לקחת את המחוזות. אני מבין שכל הסיפור שם זה בעיקר כדי לסדר לחברת הכנסת אתי עטיה מקום בכנסת הבאה. למה אתי עטיה כל כך חשובה אבל? פשוט מאוד. נו. כל הליכוד, כל הדמוקרטיה של הליכוד עומדת על חיים כץ ואתי עטיה. חיים כץ הוא הבטיח לו שריון, ואתי עטיה הוא הבטיח לה באמצעות איזשהו קומבינה שהיא תוכל להתמודד באזור שנתפר לטובתה. זה דבר שאנחנו לא יכולים להסכים לו, ולכן אני נגד זה מההתחלה. את זה הבנתי, אבל למה? למה לעשות את כל המהלך הזה בשביל חברת כנסת שאף אחד לא מכיר? יושבת עכשיו הצופה או הצופה, הם לא מבינים. מי זאת אתי עטיה? מי זאת אתי עטיה? למה צריך להפוך את כל השיטה בשבילה? שתסביר. אתה רוצה שאני אסביר למה? כן, כי אתה היחיד במפלגה שאומר לי את האמת. נו. אני לא יכול להסביר, הסברתי לך מה הדיל שהיה פה בעניין. אתי עטיה היא קשורה לחיים כץ, הוא תמיד דאג לה, הוא רוצה לדאוג לה גם עכשיו. לצערי הרב, אי אפשר להעמיד את כל הליכוד על הרגליים בגלל אתי עטיה, דבר שלא מתקבל על הדעת. טוב, וכולם בליכוד מבינים, אבל איכשהו גם שרים שבחדרי חדרים יוצאים נגד המהלך הזה, אנחנו רואים את הסרטוני תמיכה שלהם. חייב לומר, לי אישית זה מזכיר קצת את הרגע שיכריחו אותם לצלם את עצמם מצביעים למבקר המדינה, זה נראה אותו דבר. אני קורא לכם לתמוך בהצעה של ראש הממשלה נתניהו. פה תמיד אנחנו עומדים לצידו של ראש הממשלה ומצביעים בעדו. אני קורא לכם להגיע איתי מחר לקלפי ולהצביע בעד הצעות ראש הממשלה. אנחנו תומכים בהצעות של ראש התנועה שלנו. בעד הצעתו המאוזנת של ראש הממשלה. השרים והח"כים שהוציאו סרטונים הם מאוד מאכזבים, התאכזבנו מהם, גם המועמדים האזוריים התאכזבו מהם. זה יבוא לידי ביטוי בפריימריז. אתה חושב? זה בכלל לא משנה שהם הוציאו סרטון. אוקיי. כל חבר מרכז, כל חבר ועידה, יכול להצביע בדיוק כמוהם. אבל יש גם משהו מאוד מעליב במהלך הגדול הזה של ראש הממשלה. הנבחרת של הליכוד לא מספיק טובה בעיניו. הוא רוצה להרחיק אנשים כמו טלי גוטליב, וואטורי ומאי גולן, כי הם מבריחים מצביעים, אבל זה הליכוד, לא? הוא לא אומר לחברי הוועידה מי הם השריונים שלו. אוקיי. ההפך, לפי מה שאני שומע, 5 שריונים סגורים. 1 זה חיים כץ, 2 זה לגדעון סער, 1 לסמוטריץ' ויכול להיות 1 לבן גביר. זאת אומרת שאין פה פנים חדשות, וכל הטיעונים האלה שהוא רוצה לייפייף את הרשימה בפנים חדשות, זה לא בא לידי ביטוי בשום מצב. ולכן אני אומר לחברי הוועידה, אל תאמינו לכלום. תדאגו לדמוקרטיה של הליכוד, תדאגו להצביע למען הדמוקרטיה, למען שאתם תוכלו לבוא לידי ביטוי בהצבעה כפי שהיינו בכל השנים. חוכמת 150,000 מתפקדים טובה יותר מכל אדם אחר. אז אתה אומר, הוא מקריב את הליכוד לטובת הגוש, זה מעניין. אבל למה אתה אחד היחידים שמעז לעמוד מול ראש הממשלה ולומר את הדברים כמו שהם? אגב, זה לא הפעם הראשונה גם שאתה יוצא. אני הייתי מגיל 15, הדבקתי מודעות, הייתי נציג הליכוד בגימנסיה הריאלית, בכל הדיבייטים שהיו שם מול המערך. אני נולדתי בליכוד, אני תמיד אשאר בליכוד, אני רוצה שהליכוד תישאר דמוקרטיה. אני אומר לך חד וחלק, כל המפלגות שהראש הרשימה, הרכיב את הרשימה, והכל היה תחת פיו, מה שנקרא, נמחקו מהמפה. תסתכל לאורך כל ההיסטוריה שלנו, חוץ מאיווט ליברמן, כולם נמחקו מהמפה. גם יש עתיד, היא הולכת להימחק מהמפה. זאת אומרת, בגדול, אנחנו רוצים דמוקרטיה, אנחנו רוצים את
את המשפחתיות של הליכוד, את העובדה שכל החברי כנסת והשרים בקשר עם חברי מרכז ופעילים, הפעילים בקשר איתם, פעילים בבחירות, זה הליכוד, זה ה-DNA של הליכוד. אני מסתכן באמת בזה שאני עושה את המלחמה הזאת, כן. אבל אני עושה אותה למען הפעילים, למען המתפקדים ולמען הליכוד. וזה לא הפעם הראשונה שאתה יוצא נגד הניסיונות לכפות את דעתו של ראש הממשלה בדרכים, איך נאמר, לא ממש דמוקרטיות, גם משלם מחיר בתוך הליכוד. כך למשל הגדיר אותך שר התקשורת קרי, לא מזמן, שים לב. דוד ביטן כאב ראש לציבור. הוא פועל כנגד האינטרסים של הציבור הימני, של מצביעי הליכוד, הוא חסם כל שינוי בתקשורת, כאב ראש לציבור הליכודי בהחלט. אז זה קרי, וראש הממשלה עצמו אומר לך לפני שבועיים, בוא תתמודד אתה מולי, נראה כמה קולות אתה מביא, במין זלזול כזה, ובתגובה אתה עוזב את הדיון איתו. לא מעליב אותך, עזוב, ברמה האישית, לא מעליב אותך? תגיד לי, באמת, נו, הרי התשובה היא פשוטה פה וברורה. מי שמועמד לראשות ממשלה זה לא אני, זה הוא. אוקיי. אבל הוא מונה על ידינו. אנחנו שמנו אותו בתפקיד על מנת שיוביל אותנו. אני לא האיש שצריך לעשות את זה. אין ויכוח שהוא מביא את רוב הקולות, אבל זה קורה בכל המפלגות. אבל מי שהצביע בשבילו לפני כמה חודשים, כל המתפקדים, כדי שהוא ייצג אותנו, כולל אני, זה אנחנו. ולכן כל הטיעונים האלה שהוא מביא את הקולות או לא מביא את הקולות, הם לא רלוונטיים. ברור שאנחנו יודעים שהוא מביא את הקולות. הוויכוח הוא כרגע על זהות הרשימה ועל הזהות הדמוקרטיה בליכוד. מה הקשר בין הדברים? ויכול להגיד לי מה שהוא רוצה. אני לא נעלב מהעניין הזה, אבל אני לא מוכן שהם יעדיפו את הדברים האלה לתקשורת בכוונה. אני חושב שמה שהוא אמר לי היה מכוון אפילו, כדי שזה יודלף. ולכן אני כעסתי על זה, וקמתי ויצאתי. דוד ביטן, תודה רבה שהיית איתנו. להתראות ידידי. תודה. תודה רבה לך.